כבוד היושב ראש, כנסת נכבדה, קודם כל אני כבר מבטיח לך שאני אהיה קצר יותר, כי יש לי חוב כלפיך. בשני הנאומים הקודמים חרקתי, אז אני אהיה קצר. קצר ולעניין, אני אשתמש, קודם כל, תרשו לי להיות, וזה אני דווקא פונה לחבריי באופוזיציה, לא, הקואליציה עדיין, סליחה, הקדמתי. אולי בגלל זה קצת קשה לכם, ולהגיד שאתה יודע, לפני שהגעתי לכנסת, עבדתי במקצוע אחר שנקרא עיתונות. מה לעשות, הייתי עורך עיתון. ואם היו מביאים לי מאמרים ממוחזרים, מן הסתם הייתי, אתה יודע, פשוט הייתי זורק אותם. ולכן הייתי ממליץ שהרעיון, אפשר להביא כל אחד את אותו רעיון, כי אין לכם משהו אחר להציע, וזה בסדר, אני מקבל את זה. אבל לפחות לנסח את זה אחרת. תעבדו על הניסוח, ואם לא הניסוח עצמו, אם זה גם קשה לכם, אז לפחות תעבדו על הפתיח, שהפתיח יהיה שונה. סבתא בשלה דייסה, דודה הביאה חמאה, כל הדברים האלה קצת לא לעניין. עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור, אני אתחיל עם סיפור. בואו נדמיין ביחד, חבריי לאופוזיציה או קואליציה, עדיין או קואליציה, מה שהם רוצים. אז חבריי לאופוזיציה העתידית, וזה לא אני החלטתי, זה הציבור, ושכחתם את זה. אספר לכם סיפור. דמיינו לכם שאתם מטיילים ברחוב, ואתם פתאום רואים גברת, היא בהיריון, אישה בחודש השביעי להריונה נניח. ואז ניגש אליה ברנש, מסתכל על הבטן של הגברת, ואומר לה, הומופוב! חצוף, חשוך, לא משכיל, עד כל. מה הציבור היה אומר? היה מסתכל על אותו ברנש ואומר, האיש הזה או שהוא לא שפוי, או שפשוט משהו עובר עליו. לא נעים להגיד לכם, אבל מסתכלים עליכם ואתם אותו ברנש. כי הממשלה הזאת, תן לי לסיים. תן לי לסיים, אז לא, זו בדיוק הבעיה שלך. אני רוצה שקצת, אתה יודע, תפחית, לא, אני רוצה להסתכל עליך. קודם כל, לא נעים לי להגיד לך, אתמול בוועדה המסדרת גיליתי אותך לראשונה. אז תן קצת כבוד. ואני רוצה להסביר לך, אז לא משנה, אתמול ראיתי אותך בפעם הראשונה. ואני רוצה להסביר לך דבר אחד. הזכיחות הזו שלך קצת לא מובנת. כי אם אתה משתייך למחנה הדמוקרטי, אם אתה משתייך למחנה הנאור, אז תכבד את הציבור הישראלי שרק לפני כמה שבועות העניק לך, שנייה אחת, תן לי לסיים, העניק לך ולמחנה שלך ציון נכשל. הרי זה לא אנחנו, לא באנו לפה, לא חטפנו את המקומות האלה, לא הייתה הפיכה במדינת ישראל. הציבור ידע בדיוק מה כל אחד ואחת פה מייצגים, להבדיל מכם. בממשלה הקודמת, או הממשלה שאתם הרכבתם, שיקרתם לציבור. פה כל אחד, כאשר הציבור בא להצביע, הוא ידע בדיוק מה הליכוד, ומה זה ש"ס, ומה זה אגודת ישראל, ומה זה עוצמה יהודית. לכן הצביעות שלכם, עוברת כל גבול. עוד דבר, עוד דבר, תמשיכו. שהולכת לשלול כאן את זכויות הפרט של כל אזרחי ישראל. אז על אבי מעוז אני אדבר. על אבי מעוז אני אדבר. חבר הכנסת כץ. אני לא מסתיר אף אחד. אני לא מסתיר אף אחד מהשותפים שלי. יותר מזה, אני, כן, המשתייך, אני המשתייך למפלגת הליכוד. מפלגה ליברלית. יש לך פה שלוש, שנייה אחת. את, לא נעים לי להזכיר לך, מפלגה שאת מכירה היטב, לפני שבפעם הרביעית בשנתיים החלפת בית. אבל זה סיפור אחר. תנו לי רק לסיים, המפלגה הזו שמולכם, שיכולה לתת לכם שיעור בדמוקרטיה, שיעור בנאורות, 32 חברים יש כאן, תראה לי אחד שתומך בהדתה, תראה לי אחד שהוא הומופוב, תראה לי אחד שמתנגד לסטטוס קוו. אבל אתם, הצביעות חוגגת. הצביעות חוגגת, ואני רוצה להגיד לכם דבר נוסף. שנייה אחת, דבר נוסף. חברת הכנסת שיר, אמרת, לפי דעתי, יש לי זמן, אני מחכה. חברת הכנסת שיר, נא לשבת. תודה. אגב, מיכל, קודם כל, מיכל, אני מברך אותך, כי במשך דקה ראיתי פה קריאת ביניים, והתחלת את קריאת הביניים במפלגה אחת, והמשכת אותה באותה מפלגה, זו כבר התחלה לא רעה. כל הכבוד, התחלה לא רעה. עכשיו אני רוצה להגיד לך, דיברתם שנייה אחת, דיברתם, וזה חשוב, על העובדה שהמשא ומתן באמת נמשך, ואנחנו מוכרים את האידיאולוגיה שלנו. אז אני רוצה להסביר לכם משהו, וזה חשוב. המשא ומתן מתמשך, כי בממשלה הזו יש אידיאולוגיה. לשותפים שלנו יש אידיאולוגיה. ולנו, שנייה אחת, אבל כפי שאתה רואה, תן לי לסיים. חבר הכנסת כץ, תראו, הוא התחייב בפניי לסיים בזמן, כי הוא עוד חייב לי. לא רק... כבוד היושב-ראש, אני עוד מוסיף לו, תאפשרו לו. אם המשא ומתן, כן, מחייב הערכה, ואולי אפילו פנדלים, יש לזה סיבה. כי לשותפים של... אתה תיתן לי לסיים.
אתה תיתן לי לסיים. אני יודע, בגלל שזה לא משחק נבחרנו. אבל אני רוצה להסביר לך משהו. בגלל שזה לא נבחר, משחק בחרו בנתניהו ששבר את ציו של בן גוריון וישבור את ציו שלו, לא בגלל, אתה יודע, שהוא אולי נכשל, אולי בגלל שהוא הצליח. אבל אני רוצה להסביר לך משהו אחד. הציבור לא רוצה את זה, אתה לא עוקב. איזה קטע, בואי, הנה בדיחת השנה. הציבור לא רוצה. אתה לא עוקב. הציבור לא רוצה. אתה לא עוקב. לא היו בחירות. לא היו בחירות. יש סקרים היום. אתה רוצה שאני אראה אותם? אה, די. חודש אחרי הבא. די, די. די, אני קורא לך קריאה ראשונה. מספיק. בוא. אני אמשיך. אם המסע ומתן נמשך, זה כדי להבדיל מהממשלה הקודמת, פה לכל חבר, לכל סיעה, יש אידיאולוגיה, והם דואגים, הם משמרים אותה, הם לא מוכרים אותה. לא זרקנו אידיאולוגיה לפח. לליכוד יש עקרונות, ולכן זה נמשך. כל מה שאתה רואה עכשיו, המסע ומתן המתמשך הזה, זה רק לכבודה. זה לכבודה מהעקרונות. הציבור, בגלל הדברים שלכם, הוא מדבר 8 דקות. זה שהיום אתם נראים, באמת, מה להגיד, חבורה מובסת, מוכה, ואני יכול להבין, גם אני הייתי עצוב במקומכם. אני רוצה לחשוב דבר אחרון. איך אתה קורא למה שעשיתם למשרד החינוך, למשרד הביטחון, עכשיו אני רוצה לסיים. עכשיו אני רוצה לסיים. למה אתה לא עונה? די, די, חבר הכנסת כץ, די. אתם מכנים את עצמכם כמחנה הנאור, המחנה הדמוקרטי. מה שאתם ומי שעומד בראשכם עושה כעת, הוא מוביל התקפה נגד הדמוקרטיה, וזה מסוכן. הציבור שלנו הוא עם אחד, ואם מישהו פה מנסה לפלג, זה לא אנחנו, זה אתם. הייתי מבקש מכם דבר אחד, נא להקל, חבורה, הפסדתם. תודה רבה.